ฝ่ายน้ำเงินปัดขาเดียครับเป็นพบกันในระดับเยาวชนหญิงนะครับจะทำการชกกัน3 ยกครับยกที่ 1 Ragua Go Calop Oe Ragua Lagi Disom Top לא מילה ככה נמשיך ככה רגוע אל תמהרי לא מילה אל תמהרי טוב אל תמהרי טוב וכאן לא ברור שתרים אחד טוב לאט אופיหมดยก 1 שערי שם שערי טוב שערי שערי אל תבואי בעיטה אל תבואי אל תקשיבי לו היא צריכה לעשות אל תבואי תהי בעיטה לרחוק אל תבואי תחכי לה נילי חכי לה אל תבואי טוב אופי אל תבואי יופי טוב יופי אל תבואי יופי טוב אל תבואי חכי לה אל תבואי חכי לה נילי טוב אל תבואי אל תבואי And the winner is red. yes ฝ่ายแดงครับได้รับการชูมือครับโดยคะแนนครับ